פותח את ישיבת הוועדה היום 8 בפברואר 1996. והעדה הראשונה היא גברת מרים שי, תיק 30/96. אנחנו לא גילינו את התיק הקודם שבו העדת, הוא נמצא, אבל לא נמצא. הגברת שי, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת, ושהפנייה שלך בכלל כל הבאת העניין בפנינו קשורה לאח שנעלם בסביבות, אתם עליתם מפרס במרץ 1950, ואחיך דוד עמיאל היה כבן 2.5 חודשים או שנים? לא, שנה וחודשיים. כבן? שנה וחצי. כן. ואז היו איזה ברורים, או את הלכת עם מישהו מחברה קדישה? כן, ל... אני אדבר על כך. כן. אני יכולה להתחיל. בבקשה. את כבר מסרת עדות ביולי, נכון? אני רוצה לציין, לפני שאני מתחילה לדבר, שאני היום הופעתי לוועדה בהמלצת ובקשת החוקר יוסי יוסיפוף, שהוא חוקר מטעם הוועדה הממלכתית, הוא ביקש ממני לבוא ולהעיד בפעם השנייה. על הביקור שלך בבית הקברות שייח' באדר. כן. אני העדתי כאן בחודש יולי האחרון. אחרי שאני העדתי כאן, והיה בידי את המסמך של ההזמנה לקבורה, שעליו כבר דיברתי בפעם הקודמת, ואני לא אדבר ואחזור על כך. כן. החלטתי, אני, לפני שהחלטתי, אני רוצה לציין דבר מאוד חשוב, שבאותה עדות אני ציינתי שאחי היה בחברת קדישה, חברת ירושלים, והוא ראה את המפות הישנות, ועל המפות הישנות הוא ראה סימון חדש של 3 קברים, והסימון החדש של 3 קברים, אחד מהם זה היה קבר של אחי. כשהוא שאל מדוע על 3 הקברים אלו יש רק סימונים, הוא לא קיבל לכך תשובה. החלטתי שאני הולכת לבית הקברות, אבל אחרי שאחי היה בקהילת ירושלים והוא לא קיבל שום מענה ושום תשובה לשאלות שהוא שאל, הם לא שיתפו פעולה. רציתי לראות מה קורה בבית הקברות שייח' באדר. מאחר ואני אדם מן השורה ואדם פשוט, אין לי מושג בזיהוי של חלקות וקברות, החלטתי שאני פונה לחברה קדישה אחרת שאני מכירה שם אנשים, וביקשתי שיעזרו לי פשוט על פי המסמך של הזמנה לקבורה לבוא ולעזור לי לאתר את הקבר. אני פניתי לחברת קדישה של עולי בבל, והתלווה אליי אדם בשם אלי זמיר שיושב פה היום גם כן, והוא בא איתי לבית הקברות בפעם הראשונה. היה לנו מאוד קשה לאתר את הקבר, היו קברים רבים של ילדים קטנים. לפי מה ניסיתם לאתר את הקבר? לפי ההזמנה לקבורה שהייתה לי ביד, ושם כתוב חלקה וציון וכן הלאה. היה קשה מאוד לאתר את הקבר. קברים של ילדים קטנים היו מסומנים על פי אבן מלבנית קטנה, או שורה קטנה של שורה מסגרת מלבנית, כן, מעגל מלבני של קברים קטנים. העזובה שם הייתה רבה. בפעם הראשונה שהלכנו, זה היה באוגוסט.
בפעם השנייה אלי ביתי, זה היה באוקטובר. אז כבר חשבנו שאנחנו יודעים איכן החלקה, איכן הקבר, כי אלי ניסה ללכת שוב ולראות, אני ניסיתי שוב. בפעם השנייה שהלכנו באוקטובר, עדיין הקברים היו כפי שהיו באוגוסט. אבנים קטנות או אבן אחת מלבנית קטנה, הרבה קברים כאלו. אני במשך הזמן עוקבת ובאה לשמוע פה עדויות. כשאת אומרת אוקטובר זה 95, את מתכוונת. כן, 95. ובאותו יום שעיד דוקטור היס ממכון אבו כביר, הייתי פה, ויוסי פגש אותי החוקר, והוא שואל אותי, מרים, את יודעת איפה הקבר, איפה בית הקברות? אני הייתי שם, יוסי אמר לי, אני הייתי שם, ולא מצאתי, היה לי קשה למצוא. אמרתי לו, יוסי, אני יודעת איפה השטח. יוסי אמר לי, מרים, את לא הולכת הביתה, את נשארת היום, אנחנו נוסעים יחד לבית הקברות. יוסי, יוסיפוב החוקר מטעם הוועדה ואנוכי, היו אנשים נוספים מהכתבים, היינו בבית הקברות, ומה שאנחנו ראינו, שינוי מוחלט לגמרי בבית הקברות. הקברות כוסו בבטון. הרבה קברות שאנחנו הצבענו עליהם קודם, וראינו אותם קודם בשטח. יש לי, הרי לא הלכתי לבד, יש פה אדם נוסף שיכול לבוא ולהעיד. שהיו קברות שמסומנים על ידי סתם אבנים. הכל כוסה בבטון. קברים של ילדים קטנים שהסימון הוא היה קטן. ממש מעגל קטן, מלבן קטן או אבן קטנה, פתאום שמו בטון גדול. כשהיינו בשטח, החוקר יוסי ואני והכתבים, ראינו עדיין, עוד לא הספיקו את האבנים הישנות להוציא מבית הקברות שם. זה עדיין הכל היה זרוק בצד. יוסי ניגש לפועל שעבד שם ושאל אותו, למה אתם עכשיו מכסים את הכל בבטון? פועל הוא אדם פשוט, אינני יודעת אפילו מי הוא, מה הוא. הוא אמר לו, ליוסי, כדי שלא ישחקו בקברים. יוסי שאל אותו, את הפועל, ואפשר כל זה לאמץ על ידי יוסי. אני מאוד מבקשת, חבל שהוא לא נמצא כאן, אבל בוודאי כבוד השופטים יראו לנכון, אם ירצו, לשאול את יוסי את כל הסיפור. הם שאלו את הפועל מי הקבלן, הפועל נתן להם פרטים בקשר לקבלן, והוא אמר ליוסי, אתה יודע מה, הוא צריך, תכף צריך להגיע. יוסי כמובן לא בא ואמר מה המטרה שלנו כאן. הוא אמר, אני רוצה כאן לאתר קבר של מישהו שנפטר לפני הרבה שנים. הקבלן הגיע, מתוך נימוס, אני לא השתתפתי בשיחה, יוסי החוקר ניהל שיחה עם הקבלן, אני עמדתי מן הצד, לא רציתי להפריע ליוסי ועמדו מן הצד. ויוסי אחר כך אמר לי, מרים, אני מבקש שתבואי להעיד שוב בפני הוועדה מה ראינו בבית הקברות. לנו ברור שקברים שהיו קטנים כיסו אותם בבטון גדול. למה? קברים קטנים מסמנים בבטון קטן. למה את כל הקברים של הילדים, לא רק של אחי, כיסו בבטון גדול? הלכתי לאחר הביקור הזה עם יוסי לחברת קדישה, קהילת ירושלים שרשומים פה על הזמנה לקבורה. ניגשתי לפקיד הראשון שנתקל פתי בו, מר פנחס ובר. אמרתי לו, סליחה, אני רוצה לאתר קבר בבית הקברות הישן בשייח בדר. אז הוא אמר לי, היה שם בית קברות. אמרתי לו, סליחה, יש שם בית קברות. זה לא היה בעבר, יש. אז אמרתי לו, אבל אני רוצה לאתר קבר שאתם, יש לי מסמך שאתם חתומים עליו. אומר לי, אנחנו כבר לא מתעסקים בבית הקברות הזה. ניגשתי למר שחור, שהוא אחראי שם על חברת הקדישה, ורציתי לשוחח איתו. הוא התקיף אותי בצורה מאוד קשה, הוא לא רצה לענות לי, הוא מאוד כעס. הוא ידע שהיינו בבית הקברות עם החוקר, הוא מאוד כעס עליי. מדוע הייתי בבית הקברות עם החוקר? מדוע הדבר בכלל הוא עלה לכותרות? אנחנו לא יכולים להיכנס להתנהגות של, לא של חברה קדישה שהייתה ממונה על בית הקברות, אלא של חברה קדישה אחרת שהלכתם אליה, ושם האיש שהתנהג אלייך לא בנימוס.
אבל לי יש שאלות אלייך. מתי נפטר האח שלך? ב-1950. כן. ומתי אמרו לך שהוא נקבר בבית הקברות בשייח בדר? כששמענו שקמה ועדת חקירה ממלכתית, הוועדה הנוכחית של כבוד השופטים, אחי פנה למר עמי. תגידי לי מתי. יוני. אולי לפני כן. יוני השנה האחרונה. אז הגיע לידינו פעם ראשונה. כן. ב-95, יוני 95, הגיע לידינו, אולי יוני, אולי חודש קודם, הגיע לידינו המסמך של הזמנה לקבורה. איך זה הגיע אלינו? אני שואל אותך, היה לך קושי לקבל את המסמך הזה? את המסמך הזה קיבלנו ממשרד הפנים, לא מחברה קדישה. ממי? ממשרד הפנים, לא מחברה קדישה. אז זה פסול, משרד הפנים. מה זה? זה פסול. אני לא פוסלת. כן. לא אמרתי שזה פסול. את יודעת שרוב המקרים שבאים בפנינו, ההורים אומרים, הילד מת, ביקשנו לדעת איפה מקום הקבורה, ביקשנו שיתנו את הגופה ושנוכל לקבור אותה, ואמרו לנו, לכו מפה, אין לכם מה לעשות, הכל כבר עשינו, ומאז הם לא ידעו איפה שהילד קבור. אצלכם, אחרי 50 שנה, ביקשתם, התחלתם להתעניין, לא היה לכם חשד שזרקו אותו באיזה מקום. היה לנו חשד ועוד איך. שמה? כי כשאימא שלי הלכה לבית החולים לבקש את הילד, ובואו לא נשכח, אנחנו לא גרנו במעברות, לא גרנו במחנה מעבר, אנחנו גרנו פה במרכז ירושלים. הילד היה מאושפז בבית החולים זיו, שהוא ביקור חולים של היום. המשפחה שלי גרה ברחוב בר אילן, שזה מרכז ירושלים. האמא הייתה הולכת פעם ופעמיים ביום, ואמא הלכה היום לבית החולים וראתה את הילד, ולמחרת האמא הלכה והילד איננו, ולא קיבלו. במשך 50 שנה היא שאלה איפה הילד קבור? לא, היא לא שאלה איפה הילד קבור. האמא נפטרה לא מזמן, לפני פחות משנה. והאמא לפני פחות משנה, כשהיא יכלה עוד לדבר, היא אמרה, הייתי רוצה לראות את הבן שלי כשהוא חי, אני יודעת שהוא חי. היא אף פעם לא חשבה על כך שהוא מת. גם אני חושבת היום, הילד לא מת. טוב, אז מה יש לכם להתלונן על חברה קדישה? אם הילד חי, אז אין לכם עניין. אז מדוע יש לנו תעודת פטירה פתאום אחרי 50 שנה? את יכולה להחזיר אותה. אז אחרי 50 שנה אני מקבלת תעודת פטירה בלי שם משפחה? העובדה היא שאת קיבלת את התעודה והכרת בה שזה סימן שהילד קבור. לא הכרתי בה ואני לא מכירה בה. אני עניתי כך. מה את רוצה היום? א', לבדוק בבית הקברות שייח בדר מדוע נעשו כל השינויים האלה. מי מממן את זאת? מדוע נעשו? כיסו בבטון את הכל. חברה קדישה. אסור לחסות בבטון, אסור לשפר את בית הקברות. יש מפה והם סומנים במקומות של שלושת הקברים האלה. אבל לא כיסו רק... סליחה, לא כיסו... אני רוצה לשאול אותך, האנשים שלקחו על עצמם לשפר את בית הקברות בשייח' באדר, צריכים לחכות עוד 50 שנה עד שאת תבואי ותגידי, אני עכשיו מסכימה ש... תחסו את זה בבטון? העיתוי מאוד מעניין. עכשיו כשבודקים את כל הנושא הזה של ילדי תימן, העובדה היא שכועסים עלינו שאנחנו באים עם חוקר לבית הקברות, שלא עונים לנו. תעודת פטירה שאני מקבלת, אין שם שם משפחה. מה את מצפה שתעשי אם יסירו את שכבת הבטון? אני מאוד מצפה שיסירו את שכבת הבטון. ו? אחי, היה לו 6 אצבעות בידיים וברגליים. אין אולי אפשר לוותר על השלב של בדיקות דם, שהעיד פה דוקטור היס ואמר שהוא כל כך קשה ומסובך, ולבדוק מה קורה. אני כבר לא מדברת על זה שיש היום מכשירי גלאי, שחברת איטרה, שאפשר אולי על ידי מכשירי גלאי כבר מראש, לבדוק אם בכלל יש שם עצמות. אז בקשתך היא שניתן צו... לפתוח את כל הבטון שם ונקרא לך ואז את תבררי מה המצב. בקשתי, אני סומכת על כבוד השופטים, לקרוא לי או לא לקרוא לי, אני סומכת על כבוד השופטים שהם יבדקו את הקברות. אם זה לקרוא לי או לא, זה לא הבעיה כאן.
אני סומכת עליכם. הבעיה כאן, האם יש שם עצמות בכלל או לא. אם אנחנו כבר ממשיכים לדבר, במשך הזמן, אחר כך, אחרי העדות שלי, אחרי שהייתי בבית הקברות עם החוקר, קיבלנו מסמכים ממשרד הפנים, ואני שלחתי לכם את העתק כשעניתי תשובה לגברת דורה שוורץ. אני מקבלת מסמך של תעודת פטירה בלי שם משפחה, שם פרטי. תעודת פטירה על פי שם פרטי, לא שם משפחה, לא תעודת זהוי מלא. באותה מעטפה אני מקבלת מסמך שהוא עזב את הארץ באוקטובר 77, עם שם משפחה, עם תעודת זהוי שהוא עוקב לתעודות הזהוי של שאר האחים. מסמך שהוצא על ידי המחשב במשרד הפנים. לאיזה מסמך אני יכולה להאמין? במסמך של ממרשם האוכלוסין, הפרטים הם הרבה יותר מותקנים. בתעודת הפטירה אין שם משפחה. יש לי שאלה אלייך. במכתבו של מר שחור שקיבלנו, הוא מציין שבני המשפחה, כלומר אתם, ניגשתם וביקשתם להכיש הקמת מצבה שקר על וחזב. הקבר של שקר דוד. שקר וחזב. זה לא נכון? שקר וחזב, אני מוכנה לומר את זה בפניו. שקר וחזב. ולכן הם פעלו, כפי שהם פעלו, גם על הקבר של אחי. שקר וחזב, אני רוצה שמציין, שיבוא ויאמר את זה בפניי, על פי שבועה. שקר וחזב. בשום אופן לא. ולא רק זה. כשאני הלכתי אליו, הוא היה מסוגל לבוא ולהגיד לי, הדוד שלך הזמין קבורה? אמרתי לו, סליחה? איזה דוד שלי? מה מתברר? אני לא טיפשה, אני עושה אחד ועוד אחד ועוד אחד. בהזמנה לקבורה כתוב שהמשפחה גרה בבית הדוד. אז מה עכשיו מר שחור בא ואומר לי? הדוד הזמין לקבורה. אמרתי לו, אנחנו גרנו בבית הדוד. הדוד מזמין הזמנה לקבורה על קבר של ילד בן שנה וחודשיים. צריכים לעשות הלוויה, אף אחד לא הולך להלוויה, ההורים לא הולכים, לא אין הלוויה, ההורים לא קוברים, אין שבעה, ואתה בא היום ומספר לי סיפורים שמישהו אז מהמשפחה הזמין לקבורה, שקר וחזב, שיבוא ולהעיד פה בפנינו. מרים, אני מאוד, מאוד מרוגשת, אני מתנצלת, אבל אני גם מאוד מרוגשת מכך. מרים. שאימי נפטרה לא מזמן, וכל הזמן, בימי האחרונים, רק דבר אחד היא רצתה. לראות את הילד החי. יש אינטואיציה לאמא. גם לי יש ילדים. יש רגש לאמא. אני מוסיפה לכך. בואו לא נשכח, בעדות הקודמת אמרתי לכם. יש לי אחות נוסף שהיום היא חיה. ב-54 גם אותה ניסו לקחת. אבל אז האמא היה לה ניסיון. והיא לא נתנה בשום אופן שאת הבת השנייה יקחו. אני מתנצלת על ההתפרצות. רוצה לשאול אותך, אני אבין אותי בעדות שלך, וקראתי גם את התיק הקודם, שמה שאת רוצה מהוועדה זה לבחון, לבדוק את הקבר, האם נמצאים שם עצמות של אחיך, כי את טוענת שהיו לו 6 אצבעות בידיים ו6 אצבעות ברגליים. נכון. זה מה שאת רוצה מהוועדה. נכון. טוב. ושנית, לבדוק מה קורה עם המסמכים הסותרים האלה שאנחנו מקבלים. בבוא הזמן לבדוק למה יש מסמכים סותרים מאותו משרד מכובד. איך זה שדודת פטירה אין שם משפחה במסמך יש? אני מתנדב, אף על פי שאני לא עושה את זה, אני מתנדב להעיר לך שאנחנו יכולים רק לרשום לפנינו את אי הסדרים, אבל לא יכולים להסביר למה יש מסמכים כאלה ויש מסמכים סותרים. מה שעולה על הדעת, אבל אנחנו לא קובעים, בכל אופן אני לא קובע עמדה, זה שמשרד הפנים יש לו רישומים ראשונים של האדם שנולד, וכאשר הוא מת ולא מודיעים למשרד הפנים על מותו, אז הוא נשאר בחיים. הבנת אותי? ואז כאשר עשו ב-63 או 64, זה לא, זה לא המקרה היחידי.
יש לנו עשרות מקרים שאנשים קיבלו תעודת רישום של הנעדר, וכתוב שם אחד מכמה דברים, או שהוא תושב הארץ, או שהוא עזב את הארץ ב-63, או שכתובתו בלתי ידועה. אז מה, אנחנו נלך עכשיו להכניס סדרים? אנחנו בודקים מה הפרוצדורה, איך הרישומים נעשים, ואיך זה קרה שיש תעודות כאלה, ואפילו פנינו אל מישהי שהייתה ממונה על המחלקה במשרד הפנים, ומבקשים ממנה הסברים לתופעות האלה, שיש תעודות שסותרות את את המידע שהאיש נפטר. אז אנחנו נבדוק את כל החומר הזה. אני יכולה לומר כאן משהו שאינני, ואני מציינת, אינני בטוחה אם זה קשור לעניין, אבל זה דבר ששמעתי את זה הבוקר בכלי התקשורת, ואחר כך ככה שוב העליתי. תגידי לנו, כי אנחנו לא יודעים תמיד מה שאומרים בכלי התקשורת. טוב, אני שמעתי שיש גרסה שעשו ניסויים רפואיים על ידי מכון הלב בילדים. איזה מכון לב? מכון הלב. אני שמעתי כך, ויש לי להגיד על כך משהו. אני לא יודעת למה. לא שאלתי את ההורים שלי למה. לי יש מסמך רשמי. אין לי אותו פה איתי כרגע, כי לא חשבתי אפילו שנצטרך לדבר על כך. ממכון הלב, תל השומר, על ידי משרד הבריאות, שבשנת 68, אינני זוכרת, 66, אני לא רוצה, אבל יש לי את המסמך שם רשום את תאריך, חתימת רופא והכל. ובאותו מסמך נאמר, כתוב, למשל, שאסור לכל בני משפחתי להשתמש בשעת ניתוח בהרדמה מלאה. אני שאלתי את אחי הגדול, תגיד לי, מה פתאום, איך מסמך כזה באותם שנים, מה פתאום עשו לנו בדיקות דם? אחי אמר לי שהוא שאל פעם את האמא, והאמא הייתה אישה מאוד פשוטה, היא לא הייתה אישה ש... ידע הרבה, והאימא אמרה שאמרו להם שעושים למדגם של תושבים. אני לא יודעת אם זה רלוונטי או לא. לי יש מסמך רשמי שבו מצוין שעשו לנו בדיקות דם לכל בני המשפחה, ולכל אחד מאיתנו יש את המסמך הזה, שאם אנחנו כיום נכנסים לניתוח, אנחנו יודעים שאסור לנו הרדמה רגילה. יכול להיות שזה קשור לאותם המבדקים, אם הם קיימים או לא, אני לא יודעת, לא נכנסתי לפרט הזה, רק הבוקר ככה זה התגלגל לאוזניי, וחשבתי אולי יש קשר בין המסמך שיש בידי. אני מוכנה, אם כבוד השופטים ירצו, להמציא את המסמך הזה, להביא אותו. אולי יש קשר בין הבדיקות דם שעשו אז לבין מה שנעשה בכל הפרשה הזאת. זאת אומרת שכל מי שיבוא ויגיד, אמרו לנו שאנחנו רגישים לפניצילין או משהו כזה, והיה לו במשפחה מקרה של מישהו שנעלם או היה חולה מאוד, אז בכל המקרים האלה אנחנו נלך לכל בתי החולים האלה שנתנו תעודות כאלה. לא הייתי אומר. ונשאל האם יש קשר בין מה שאמרתם למשפחה שהיא... לא, אני מעלה את הנקודה הזאת, מאחר והעלו כאן את השם של מכון הלב, של משרד הבריאות. מי העלה? את העלית. שמעה ברדיו. אני שמעתי בתקשורת. אנחנו לא שמענו ואין לנו שום הוכחה על זה. היום בבוקר. אני שמעתי בתקשורת, ולכן זה ככה, עשה לי קצת חושבים, עיתוי קצת מאוחר, אולי הייתי חושבת כך, מביאה את המסמך איתי, אבל... לא הייתי אומר שצריך לעשות על כל המדגם, אבל אולי, אינני יודעת, זה לשיקול השופטים, אולי יש קשר. תראי, זה תלוי בך, אם את רוצה תמציא את המסמך הזה,
לפי המספר של התיק, ואנחנו נכניס אותו למסמך. אני אמציא את המסמך בימים הקרובים. תודה. תודה רבה. התיק הזה לא קודם, זה 9:30. מלכתם? האתר יבוא בעזרה. מלכתם? מידע הגברת מלכתם בתיק 32/96. הגברת תם, אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אתם, את עלית עם בעלך מתימן או שהתחתנת פה? 49, לא עם בעלי, עליתי לבד, התחתנתי פה. סליחה, את התחתנת פה? כן, יש לי. והילד, אני רואה שהילד, רגע, רגע. בעלך הוא יליד תימן 34 והתחתנת ב-1952. יש לי פה הוכחה. כן, בישראל. תרצה לראות, אני הבאתי אותה בשביל זה שתראה. אז את מדברת על שני תינוקות, אחד שהראשון שנולד. כן. נדמה לי שהוא בחיים וגידלת אותו, או השני, או שהוא שנעלם. אני אסביר, אני בבקשה. התחתנתי ברביעי ל-12 ו-52. כן. ולאחר שנכנסתי להיריון בחודש שביעי נולד לי בן, זה יוצא כאילו בספטמבר 53. הילד היה קטן, אמרו שהוא צריך להיות בפגייה, לקחו אותו לויצו, הוא היה שוקל קילו 600. איזה ויצו? בתל אביב? ויצו בתל אביב, כן. הוא היה שוקל קילו 600, אמרו לי שהוא חייב להיות שם, אז עקבנו אחריו יום יום, אפילו עם המגן דוד, בעלי הלך איתו, כי אנחנו היינו ילדים קטנים, ובאמת קטנים מאוד, יש לי פה הוכחה שאנחנו לא מודעים ולא מכירים. איפה הייתם? באיזה מעברה? היינו במושב בית עריף, אבל היה מסתננים במושב, ואז עברנו לרחוב את שכר דירה, וזה קרה לי פתאומי, כי לא תיארתי לעצמי בחודש שביעי, אני הייתי מאוד קטנה, לא הבנתי מה קורה. ובקיצור אנחנו עקבנו אחר הילד הזה 4 חודשים, לא להאריך את הסיפור. במשך 4 חודשים כל יום אחרי צהריים אנחנו שם, חוץ משישי שבת, וכל יום כשאנחנו שם באופן מתמיד הם אספו להקה, ולא הבנתי את זה רק אחר כך. מה אתם עושים עם ילדים? אתם עוד ילדים קטנים, אתם לא מתביישים, אתם תעשו עוד 7 ילדים. אבל אמת שלא חשבנו כלום, הורדנו את הראש ולא הבנו מה קורה. אחרי 4 חודשים זה מסתבר לי, כאילו אחרי 4 חודשים זה יוצא ינואר, אני לא יודעת תאריך בערך. ינואר 94? 54, כן. זה לפי הסברה שלי. אנחנו באים ביום חמישי בלילה, אנחנו תמיד ביקרנו רק בערב, לא היה לנו כסף, לא היה לנו גם עבודה, אבל הסתדרנו, איכשהו נחסוך גרושים שנגיע. הגענו לשם רופא אחד, אני חושבת שהוא באמת לא ידע את המשימה שלהם. הוא אומר לי, אני מבסוט מהילד, הילד עולה במשקל, צריך להוציא אותו, לעשות ברית. זה מה שאני יכולה לשמח אותך. מה להוציא אותו ו? לעשות ברית. כי אנחנו רשמנו את השם של אותם יוסי מאחר שזה לא אמא שמה בבית יולדות. כי הם לקחו אותו ישר איך שנולד ובלי שם ובלי כלום, אז החלטנו שנקרא לו תם יוסי. ובאותו יום באנו, אותו להקה מופיעה מאז שבאנו. מה זה להקה? תסבירי. תמיד 10 רופאים, אחיות, 5, 6 באותו להג. מה אתם צריכים ילדים? אתם עוד ילדים, אתם עוד תביאו 10 ילדים, אתם לא מתביישים? אנחנו לא הבנו באמת מה הקשר. תמיד הורדנו את הראש כי היינו ממש קטינים. וביום חמישי האחרון שהיינו שם, כשהרופא הזה אמר לי כנראה שהוא לא יודע מה קורה, אז הם החליטו שביום שישי הוא חולה, יום שישי הוא מת, יום שישי הוא נקבר.
תביאו לנו, תלכו פה, תלכו שם, תלכו שם, לא מסמך, לא קבר ולא ילד. הלכנו, חזרנו, אין לנו כסף, אין לנו יכולת, אין לנו מידע, והחלטתי שהתייאשתי, פשוט התייאשתי, אין לי אפשרות לזוז, אין לי כסף. אני ממשפחה מרובת ילדים, 11 ילדים, ואני לא יכולה לדרוש מאף אחד, אני לא מכירה את הארץ, לא מכירה כלום, ולא תיארתי לעצמי שבארץ שלי בכלל לא הקלנו. אבל אחרי כמה זמן שהבנתי שהיו אומרים לנו דברים כאלו, מה אתם לא מתביישים, סליחה, לא מתביישים, למה, מה עשיתי? אני, זה לא בושה, אני עשיתי. כל אחד ששמע את זה, אמרתי, טוב, מה אני אעשה? הלכנו פה, הלכנו שם, סגרו דלתות, תלכו מפה, אין שום דבר. אז מה יש לי לעשות? גידלתי ילדים שלי, 4 ילדים בינתיים נולדו לי שיהיו בריאים. גידלתי אותם, היה לי פרנסה קצת קשה. ולאחר ששמעתי, כבוד השופטים, את הדבר הזה, כל כך שמחתי, ובזכות של הבת שלי יושבת פה. היא עודדה אותי ולחצה עליי לכתוב. ואם כשהגיע המכתב שלכם אני קפצתי וכולי מתרגשת, תראי איך אני רועד, כולי התרגשתי כאילו זה נולד מחדש, כי הפצע הזה אף אחד לא יכול לסגור אותו. זה נשאר, גידלתי ילדים, אבל הדבר הזה נשאר. את לא יכולה להגיד, זזתי הצידה, הילדים שלי לא ידעו. אבל היום, מאחר שזה מתחדש, אני אודה לכם אם תעזרו לי לאתר את הבן שלי, זה הכל. רוצה לשאול אותך כמה שאלות. בבקשה, תשאל. תגידי בבקשה, זה היה הבן הראשון? כולי, כאילו, אני כולי רועדת. זה היה הבן הראשון שלך? כן, זה הבכור שלי. אתם לא... יש לי הוכחה שהייתי פה ילדה קטנה. אני אשאל, תעני לי, אחר כך תגידי מה שאת רוצה, טוב? תראה, אני מתרגשת. תגידי בבקשה, הייתם לפני בית עריף באיזה מעברה? לא. היינו בראש העין, בראש העין היינו. אהה. והעבירו אתכם לשם. בלי שליטה. והעבירו אתכם מראש העין לבית עריף. אבל אנחנו התחתנו רק בבית עריף, לא בראש העין. בסדר, ברור. כן, כן, כן. עכשיו אמרי לי, מתי אמרו לכם שהילד נפטר? ביום 5 בערב היינו, שהרופא הזה אמר לי שהילד הזה הוא בסדר, אני צריך להוציא אותו. אז אמרתי, יפה, תודה, אני חיכיתי לשבוע הבא, יום ראשון שאני אבוא, שיוציא לי את הילד. כן. בסוף, החליטו יום שישי מת, קברו יום שישי. מתי אמרו לך את זה? באותו שבוע שהיינו. מה זה באותו? היית ביום חמישי. ביום חמישי בערב ביקרנו אותו. בסדר. מתי באת שהוא? ביום שישי לא היינו, ביום ראשון. ביום ראשון. אז מי אמר לך שם? שם הרופאים, החיות, אני יודעת, הרופא המומחה. הילד נפטר? היה חולה יום שישי. מת יום שישי, קברו יום שישי. אני מצטערת שאני מתרגשת כל כך. לא, לא, זה... אני רועדת, אני לא... אני פשוט רוצה... פשוט הורדתי מהצד ופתאום זה התחדש לי. יש לנו עוד עדויות על ויצו תל אביב. אני רוצה פשוט לחדד את העניין יותר. מה אני אעשה? 42 שנה זה בטוחי. סליחה. אנחנו רוצים לחדד את העניין ולדעת יותר פרטים אם אפשר. בשביל זה אני פה. את זוכרת איזה שמות של מישהו? בין הרופאים, האחיות? את זוכרת איזה שם? אני לא זוכרת שום שם. לא זוכרת. רק הפנים אני יכולה לזהות. ילד בריא, ילד יפה תואר. אני יכולה גם את הרופאים. בסדר. אם אני רואה של התקופה ההיא... של התקופה היא, אם אני רואה את הצוות, אני מבטיחה שאני יכולה לזהות. לאיזה משקל הוא הגיע, את יודעת? כן, 3 קילו. 3 קילו ו-200 זה לפי הרופא שהסביר לי באותו יום חמישי, בשעה משוערת 7 בערב, אני יכולה להגיד לך את השעה גם. לכן זה היה קשה לי, שלא תיארתי לעצמי, אני מצטערת שאני התרגשתי באמת, אני לא... זה פשוט אחרי 42 שנה לחדש את כל מה שהשארת פה, וגדלת ילדים אפילו לא ידעו. אם לא, היא בזכותה לא הייתי פה. ואמרו לכם שכבר אפשר יהיה לעשות לו ברית? כן, להוציא אותו. ואני שמח לבשר לך, גברת תם, ולבעלך, שהילד הזה כבר הגיע למשקל טוב, אנחנו מוציאים אותו שבוע הבא. ופתאום, לא מכתב, לא מסמך, לא מילה, תלכו, כאילו משוגעים, הלכנו, חזרנו, בכינו, השתגענו, התעלפנו, שום דבר, אף אחד לא עונה לנו כאילו קיר. אז מה את יכולה לחשוב? אני, כבוד השופטים... תגידי, את הנקת אותו את הילד? לא, לא הספקת. לא, הם לקחו אותו, אמרו שהוא קטן. כאילו 600, לא... לא, לא, לא הנקת. אם לעשות לו ברית, אז הוא כבר תקין, לא? הייתי צריכה להוציא אותו, אבל אנחנו... לא הנקת אותו בכלל. לא, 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 בכלל לא. עכשיו, אתם קיבלתם איזה, במוחר, איזה צווי גיוס לילד? שום דבר, לא שום דבר, כלום. אנחנו רק בלב ובעיניים. אני ממש מצטערת, סליחה שאני באמת מתרגשת, כי לא כל כך נעים. אני רוצה לדעת את הקשר בין הרופאים שדיברו איתך ביום חמישי ובין ויצו. את
ילדת את הילד באיזה מקום? אני ילדתי בבית, באופן פתאומי, זה לא בבית חולים. ולקחו אותך? יום שבת. לא, לקחו רק את הילד, אותי לא לקחו. רק את הילד? רק את הילד. אני ילדתי בבית יום שבת. מי הזמין את מי כדי לקחת את הילד? אתם הודעתם משהו או מה? היינו גרים ברחובות בשכר דירה אצל איזה עסקנה, ושם האנשים עזרו. ברחובות? כן, הזמינו לנו מגן דוד ולקחו את הילד, אמרו, קטן, צריך להיות במקובת. אז בא מגן דוד ולקח את הילד. כן. ולאן הוא לקח אותו? לויצו. ישר לויצו? ישר לויצו. מי אמר לקחת אותו לויצו? כי אמרו שהם קטן, אני לא יודעת באמת. אני את זה לא זוכרת. לא שאלו אותך לאן לקחת? זה שבא ממגן דוד אדום. יכול להיות שזה... בא כאילו שקיבל הוראה ממישהו אחר. אני לא יודעת, יכול להיות. לא מכם. לא. אנחנו לא ידענו כלום. אבל בעלי נסע איתו בכדי לדעת איפה ישימו את הילד שנוכל לבקר. והוא אומר ששמו אותו בויצו. שמו אותו, אבל אנחנו ביקרנו יום, 4 חודשים. איפה? בויצו? בויצו בתל אביב, כן. זאת אומרת, אחרי שלקחו אותו, הוא היה שם 4 חודשים. כן. זאת אומרת שבשלושת הימים הקריטיים, זאת אומרת, כאשר ביום ראשון אמרו לך באופן סופי שהוא מת, וביום חמישי לפני זה, את היית שם וראית אותו ושהוא בסדר גמור, ואמרו לך את יכולה לבוא ביום ראשון לקחת אותו. נכון. כל זה היה בויצו. כן, בויצו. כן, וכאשר את אומרת הקבוצה הזו, את מתכוונת לרופאים ואחיות? רופאים ואחיות במדים לבנים. בויצו. כן, בויצו, באותו מקום. אפילו ליד אין קובע. עכשיו את יודעת באיזה מקום בויצו? כי יש שם שני מוסדות או אולי יותר. תראה, יש נדמה לי מוסד שנקרא... היה ארץ קטנה כל כך שהיום... אני שואל אותך, אם את לא יודעת, תגידי שאת לא יודעת. אני לא זוכרת. האמת, אני לא יכולה להגיד לך, אולי בקריאה משהו כזה, אני לא, לפי הדמיון שלי של... את זוכרת באיזה קומה עלית? בקומה השנייה משהו, אני לא זוכרת בדיוק. באמת זה... את... אני מתאר לי שאת לא יודעת אף שם. מי היה הרופא? לא. מי היו האחיות? לא. מי היה הרופא הטוב שאמר לך תבואי ביום ראשון? לא. ומי היו הכנופיה שאמרה לך יש לך עוד זמן, את יכולה ללדת ילדים? זה קבוצה מאורגנת, תמיד אותו דבר היה. כל יום שבאתי זה היה, לא הקלנו, אבל אנחנו היינו מאוד, מאוד קטנים, יש לי פה, הבאתי תעודת נושאים שלא תחשבו שאני מדברת סתם. שהייתי, לא הקלתי את כל הנושא, כל הדבר הזה, למה אומרים לי את זה? אני לא עם תעודה, עם תעודת קידושים, לא באתי סתם בלי חוק, למה צריך להגיד לי דבר כזה? אבל אנחנו היינו ילדים תמימים, הורדתי את הראש, כאילו, התביישתי. אני לא שואל על תגובתך למה שהם אמרו. לא, אני לא. שואל אם את מכירה את השמות. אני הבנתי אותך, אני לא מכירה שום שם. אולי יצבת הצילום של אז, ייתכן שזה מזכיר לי כאילו זה היום, התמונה הזאת חוזרת אליי כל הזמן, תסתכל איך התחלתי להתרגש רק כשנזכרתי, 42 שנה אין לי יכולת, אין לי, הלכתי לפרנס ילדים שלי, לא לקחתי בעל שיהיה בריא כל כך מוצלח, אז עבדתי בעצמי מ9:30, מ11:30 בבוקר עד 9:30 בלילה, מתי אני אלך לחפש? לא, אין לי יכולת, אין לי מי שיעזור. את לא פנית לוועדות הקודמות, נכון? לא פניתי לאף אחד. זו פעם ראשונה שאת פונה אלינו. פעם ראשונה, אם היא לא לחצה עליי, אני לא באתי, אני מבקשת לך, כי אני ממש התרגשתי, כי בשבילי זה היה הרבה. אני רק רוצה לוודא שכל העניין הזה קרה בינואר 54. 54, כן. כאשר באתם והחלטתם אפילו על שם... תראה, זה יכול להיות קצת לפני, אני לא יודעת, אבל המשוער... בערך. כי לא היה רשום ביד שלי. בערך, כן. לפי הניסויים שלי, אני חודשיים משהו, אחרי זה נכנסתי להיריון, 7 חודשים, אז עשיתי חשבון שלי. בסדר. טוב, תודה רבה. אני מודה לכם. שלמה דואק. זה גם כן תיק שהיה...
הקודם. כן. כן, זה אותו תיק, 349. כן, אבל מגיע את ה... הסיפור הקודם נוגע... שלום. אני מזכיר לך עוד את מה שאנחנו נוהגים להגיד שעליך לומר את האמת. לפי הפרטים הקודמים שאמרת, הם כולם נוגעים לטיפול שהיה בבית חולים רמב״ם. נכון. וכנראה ששם אמרו לך ש... לא לך, אני חושב להורים, לא? לגבי שם הרופא? לא, אני מה שואל... מה השאלה? לגבי עצם העניין? שואל... לחזור על הסיפור בקיצור? לא, אני שואל אותך אם אמרו לך ברמב״ם שהילד נעלם, או שהילד מת. הילד להורים שלי בשנת, בינואר 50, אמרו, כאשר הם עלו על זה, לאחר... שבפרדס חנה בהקשנות הצליחו להוציא את המידע שהילד איננו, לאחר, להזכיר לכם, לאחר שאמרו להם, העבירו להם מידע, בוא תיקחו את הילד. כן. ויומיים שלושה בגלל השלג הם לא הלכו לקחת אותו. כן. רק אז כאשר הם באו לקחת אותו בפרדס חנה, אמרו להם, לאחר שהתעקשו, אמרו להם הוא עובר לבית חולים רמב״ם. כאשר ההורים הגיעו לבית חולים רמב״ם בחיפה, זה היה בינואר 50, נאמר להם, בהתחלה בכלל הכחישו שיש דבר כזה, יש שם כזה. לאחר מכן, לאחר התעקשות, הוזמנה המשטרה, כי אבי ניפט שם טלפון, המשטרה התערבה, ואז באמצעות השוטרים שראו שהוא צודק, מסרו פרטים, אמרו, אתם לא יודעים, הילד הזה מת. אחד הסתכל על השני שם, דרך אגב, זה לפי עדות אימי בוועדות קודמות, בשנת 60 ושנות ה-60. נאמר להם שהילד מת ונקבר. טוב. ואז אבי התעקש לקבל מסמך, העתק המסמך נמצא אצלכם בתיק, הכל כן, הועבר כן. לכם, כל המסמכים, אנחנו מאוד מסודרים, כל מה שהיה לנו נמצא אצלכם בתיקים לאורך השנים, משנות ה-60 ועד היום, תמיד. בהמשך לעדות שלי בעשירי לינואר בתיק 349, 95 ועכשיו תיק 34-96 הוא ההמשך כנראה. כן, כן, אותו דבר. כן, אני ציינתי שמו של רופא שחתום על הגיליון הרפואי שהוצאתי מבית חולים רמב״ם בשנת 80 בערך, באמצעות חברים, הוצאתי את העתק של הגיליון הרפואי. ושם חתום דוקטור פלק, בלי שם פרטי. ואני בעדות הקודמת שלי אמרתי שזה כנראה מישהו בשם פריץ, שנמצא בחיפה, כי לא ידעתי את השם הפרטי. ונתתי לכם פרטים, טלפון של אותו פריץ, אבל מסתבר שזה לא פריץ. זה ו... פלק. בדיוק. לא, פלק זה שם המשפחה. פלק. כאשר סיימתי פה את העדות בסיליאנור, יצאתי לפרוסדור, תפסה אותי גברת, שאני לא יודע את שמה, יכול להיות שהיא נוכחת פה, כי אומרת שהיא נוכחת ברוב הדיונים שלכם, ובפנקה שלה ראיתי דוקטור פלק, וזה פעם ראשונה שם, ראיתי שדוקטור פלק זה לא תופעה חד פעמי אצלי. אצל אחי, אלא כנראה שהוא עלה פה בוועדה שוב ושוב. זה דבר אחד. הדבר השני שקרה הוא ש... הוא חתום על הוא חתום על הגיליון הרפואי. גיליון הרפואי. נכון. הדבר השני שעלה הייתה כתבה בטלוויזיה שראו תמונות של ילדים שאותו דוקטור פלק, כך הבנתי, שאותו דוקטור פלק צילם את הילדים לפני ואחרי ואז הראו ילדים מיוצא תימן, שלדים כמעט, כן? שמזכירים נוראות בלי שום קשר, בלי לקשר בין דברים. שלדים של ילדים שהוא צילם אותם לפני, ויותר מאוחר, בכתבה אחרת, נודע גם שהוא צילם אותם אחרי, כי הם יצאו ולא מתו כולם. ואז נאמר שם בכתבה דוקטור וולטר פלק, ואז עליתי על השם הפרטי, ואז התחלתי לחפש דוקטור וולטר פלק, והגעתי לירושלים לכתובת של דוקטור פלק, וולטר פלק, שעדיין ב-144, אם כל אחד ירים טלפון, יגיע למספר הטלפון שלו שנמצא פה, ואני רשמתי אותו אצלכם, עם הכתובת, גם הכתובת נמצאת שם. אני התקשרתי לאותו מספר טלפון, נתה שם גברת, שנודע לי שהיא גרה שם הרבה שנים, והיא התעניינה מאוד במקרה,
ושאלנו ומצאתם אותו, אמרתי לא, אבל כשרציתי את השם של הבן, כי אני הבנתי מתוך הכתבה בטלוויזיה שהתמונות הועברו על ידי הבן לתקשורת, כי רציתי פשוט ליצור קשר עם הבן ולנסות להגיע לתמונות ולראות, יכול להיות שאפשר איכשהו לזהות גם את אחי בין התמונות. רעש כלשהו. עליתי גם על הכתובת וטלפון של אותו בן, השם שלו זה פרופסור, הוא פרופסור, אני לא יודע מה הוא מלמד בדיוק, יש לי את הפרטים, העברתי גם אותם אליכם, אני לא רוצה לחזור עליהם פה ברגע זה. לא דיברתי איתו, כפי שאמרתי, ומה שאני דורש מהוועדה באופן מיידי, בלי דיחוי, לתפוס את כל התמונות שיש בידי אותו בן ולעשות חיפוש ולהוציא צו חיפוש, כי אם הוא היה כל כך מסודר, אותו רופא, וצילם את הילדים, אני משער שהוא גם ניהל יומנים, הוא עשה רישומים, הוא עשה איזשהו דבר בכתב. אני דורש מהוועדה שתוציא צו מיידי לעשות חיפוש ולתפוס את כל מה שיש או היה שייך לאותו דוקטור וולטר פלק, ושיהיה ברשותכם כדי שתוכלו לעזר בחומר הזה. אני רוצה לשאול אותך. בבקשה. אתה נראה אדם ש יודע קצת על החיים הציבוריים ועל מה שנעשה. כן. תגיד לי באופן גלוי, אתה שמעת אי פעם על ועדה שעשתה צו עיכול בגלל תמונות שנמצאות אצל מישהו ושיש חשד? רק רגע, אני לא בטוח שהם אצלו. למה אתה לא פונה לבית משפט? יש לך את כל העובדות כפי שהצגת אותן בפנינו. מה, אנחנו נלך בכל ו ננהל משפטית לחקירת איזה נושא? מה שאני לא יודע זה מהן הסמכויות שלכם, ואני לא התייעסתי, לא קיבלתי ייעוץ משפטי, אז כתבתי את מה שכתבתי אליכם, היות ואתם בעלי אינטרס בדיוק כמוני להגיע למסמכים במדינה הזו, ואם יש מסמכים באיזשהו מקום לתפוס אותם באופן מיידי. עכשיו, אם אין זה בסמכותכם ואתם לא יכולים לפעול, כי אתם כוח בוודאי הרבה יותר חזק ממני בעניין הזה, אז כנראה שלא תהיה ברירה אלא שאני אפנה למי שצריך
באופן פרטי אישי. אני לא יודע אם יעמדו לרשותי האמצעים, אולי אני אצליח לגייס אמצעים, ובאמצעות פנייה אישית שלי. אני לא יודע למה יש לך חשד שרוצים להעלים את הצילומים. אתה קראת בכתבה בטלוויזיה, ראית שהביאו צילומים שהיו בידי פרופסור פלק. זאת אומרת שזה לא משהו שהאיש שומר על יד החזה שלו ולא רוצה לתת אותם. אין לו שום חשש להציג אותם. אוקיי, בוא אני אומר לך מהו הרקע לדבר הזה. אם אתה תגיש אפילו בקשה לבית משפט, תצטרך לתת הצהרה בשבועה או הצהרה בעין צדק שיש לך חשש שהוא רוצה להעלים את התמונות. זה הדבר הראשון שכאשר אתה מגיש לבית משפט אתה יכול להגיד את זה. סליחה, אז הייתי מייעץ לך לפנות אל הבן ולא לחשוש שהוא יעלים. אני לא אמרתי במפורש שהוא יעלים. אני אמרתי, והכוונה שלי, שיש סיכוי שהמסמכים, אם יש כאלה, אני לא יודע אם יש, זה דבר ראשון, אם יש כאלה שיעלמו, ואני אומר על מה אני מתבסס. אני מתבסס בוודאי שלא במילה הזו להעלים, אני מתבסס על תחושות ולא על עובדות. ולמה תחושות? סליחה, אם מותר לי בכל זאת להתבטא. עם כל הכבוד לוועדה הזו, שאני מקווה שתעשה את עבודתה נאמנה, יש לי הרגשה ויש לי גם תחושה וידיעה ברורה מתוך מה שאנחנו שומעים, שזו תחושה של כל אלה שמעורבים בפרשה ובן משפחה נעלם להם, שהפרשות, הוועדות הקודמות שקמו או כל הניסיונות לחקור ולשפוך אור על העניין הזה אחת ולתמיד, הגיעו למין מבוי סתום ולמין מסמכים מגוחכים שהמשפחות קיבלו, כולל אני, כולל אנחנו, איזה תעודת פטירה בכתב יד, בלי תעודת זהות, וכל מיני דברים שהם משונים ומעוררים סימני שאלה עוד יותר גדולים. אז כך שיש לי תחושה שיש פה, יכול להיות שמסתובבים בעלי אינטרס עדיין, שרוצים להציג דברים אחרים ולא את העובדות כפי שהם באמת קרו. ובגלל זה בא המילה שם, החשש שיעלמו דברים, כי אני עדיין יש לי תחושה, אלא אם כן... אבל אתה מבקש מאיתנו לברר אם יש עדיין רכוש ולעקלו עד לגמר החקירות של הוועדה ושל כל הגורמים האחרים. הוועדה הזו היא ועדה אלמנה לסידור עניינים משפטיים. לא, אני פשוט אומר, היות ודוקטור וולטר פלק מסתבר היה צומת של ילדים כנראה, אני לא יודע כמה מקרים השם שלו מעורב שם, אני לא יודע כמה, אז יש להניח שיש מסמכים, הוא גם צילם, יכול להיות שיש מסמכים, ואם כן, אז יכול להיות שיש חשד שהוא עשה דברים שהם לא קשרים, אני לא יודע, אני אומר שיש חשד כזה אולי. אז צילם... אנחנו קיבלנו את האינפורמציה ממך, והיא כולה נמצאת כאן בפנינו, והוועדה תפעל לפי מירב שיקול דעתה, על בסיס האינפורמציה הזאת. טוב, זה נושא... גם לא לפעמים. גם הוא יכול לפעמים. אבל אני לא נתן לו. הנושא השני שאני רוצה לבקש, זה בנושא פתיחת הקברים. יש לי פה צילום של הקבר שצילמנו בשנות ה-60, כנראה סוף 60, ויש לי פה איזה צילום, פוטוקופי של הצילום בהגדלה, אני אתן לכם אותו בחיפה. אני... יש שם מצבה על שמו? לא, אין שום מצבה, זה אבנים בסך הכל, ואנחנו שמנו כמה בלוקים שם, כמה בלוקים כדי שנוכל... אבל אמרו לכם שזה קבר של יוסף? זאת אומרת, נתנו לנו בכניסה שם בשנות ה-60, בעקבות החקירה של הוועדה של שנות ה-60, אמרו לנו שהוא קבור שם, אז הלכנו לראות מה קבור שם, ומצאנו עזובה נוראית, ו...
וראינו חתיכת אבן. מקום המדויק שהוא קבור? כן, יש לנו כתוב. אתם סימנתם? יש לי פה מסמך שכתוב שהוא... בשטח. אני שמתי, שמנו כמה בלוקים כדי שנדע שאם נחזור עוד פעם, שזה הכיוון. שאתה יודע בדיוק איפה אמרו לך שהוא קבור. כן, כן, שנהיה לנו איזשהו סימן... שאם אי פעם נרצה, אז נוכל... זה במחנה דוד? מחנה דוד זה בכניסה לחיפה, זה מחנה דוד. ומתי ביקרת לאחרונה שם? לא ביקרנו מאז, מאז אמי ואני ועוד אחות ביקרנו שם, ומאז לא היינו כי אין לנו... מתי זה מאז? שנות ה-60 כנראה, או מתי שנודע לנו, ביקרנו פעם... אבל לא שמתם מצבה עם בטון? שום דבר, לא שמנו שום דבר, כי אנחנו לא האמנו, וכפי שסיפרתי גם... אנחנו עדיין מסתובבים ומסתכלים ברחוב אם אנחנו נפגוש אותו באופן מקרי. דבר נוסף, אני שוב מעוניין להדגיש לדעתי, ומה שאני תובע מהוועדה, ואני לא יודע למה הדברים כל כך מתמהמהים, הפרשה הזו לא תיסגר עד שלא יפתחו את הקבר הזה של אחי, יראו אם בכלל יש שם משהו. אני לא מאמין בכלל שקבור, אני לא בטוח בכלל שחפרו שם, ויש מכשיר, הבנתי שאפשר לבדוק אם חפרו או לא חפרו בכלל שם, ולעשות את כל הבדיקות הגנטיות או אחרות הנדרשות. ואני חושב ש... זאת אומרת שגם אם לא נחליט לעשות במקרים אחרים, אבל אתה דורש שבמקרה שלך... אני דורש, אני מכבד את כל המקרים. ושלא נתמהמה. אני דורש כמה שיותר מהר לעשות את זה, כי כל יום שעובר זה עוד יום סבל. זה עוד יום סבל, עוד יום למחשבות, ואני פשוט דורש לעשות את זה, כדי שאנחנו נוכל לדעת אחד ולתמיד מה קורה בעניין של אחי. טוב, אתה רוצה לתת לנו איזה העתק של המסמך הזה שמסמן את מקום הקבר? כן, בהחלט. דבר נוסף... אולי כדאי שתיגשו לשם ותבטיחו את המקום, כי 30 שנה לא הייתם שם. אוקיי, אני אף אחד לא מבטיח שאותו סימון נשאר עד היום, נכון? אנחנו ניגש, אני אגש ואני אראה. כדאי שתיגשו, ואם תקבעו את המקום זה יעזור מאוד. אם יש חשיבות לזה, אני בהחלט אשא ואני אראה מה קורה שם ואני אעשה את זה. דבר נוסף, אני לא יודע שוב, אני מדבר מחוסר ידיעה בקשר לסמכויות של הוועדה, אבל נושא של פתיחת תיקים של מאומצים מאותה תקופה, שגם זה יש לו... איזושהי אפשרות שאם יתבקשו אותם מאומצים לעבור בדיקה גנטית, אז גם הבדיקות האלה כאשר ייכנסו לאיזשהו פול כלשהו ודרכם אולי אפשר יהיה לעשות בדיקות צולבות לבני משפחה ולראות אם יש קשר בין המאומצים של אותה תקופה לבין אני מציע שאת כל זה שאנחנו בכלל לא יודעים על הפרוצדורה הזו, שאתה תכתוב לנו... כתוב לי, אני מעביר לכם. סכימה, כן, כתוב, אני מעביר לכם. ושנוכל ללכת לפי הבשביל. בבקשה, זה כתוב פה. כיוון שהבדיקה ברגע... ברגע שאותם מאומצים נחטפו ונמסרו לאימוץ, הרי הקרקע מבחינה מוסרית ומבחינה חוקית לאימוץ נשמטה מתחת לעניין האימוץ. אז אין שם אימוץ, יש עניין של חטיפה, ואז צריך להתייחס לזה כאל חטיפה. ואם יש שם עניין של חטיפה, אז צריך להודיע לאותו בן אדם שהוא נחטף ולבן המשפחה להודיע שמצאו את החטוף, גם בלי שהוא יביע הסכמה או אי הסכמה, כמו בכל מקרה אחר של חטיפה. אם זה אימוץ, זה תלוי ברצון של המאומץ, אבל אם נשמט את הקרקע המשפטית מתחת לעניין האימוץ, אז יש פה עניין של חטיפה, ואז זכותנו לדעת ויחד עם החטוף שהוא נחטף. אז כך שיש פה עניין
די רציני, או שאם יש סמכויות לוועדה או לא, אני שוב לא, עדיין לא שמעתי, ולא, אז לא יודע, צריך לקום ולתבוע או הרחבת הסמכויות של הוועדה בעניין זה, או לדרוש ועדה אחרת שתקום ותעשה את זה. ותעשה הצלבת נתונים בין המאומצים של אותה תקופה לבין מה שיש בגברים או מה שאין בגברים, אז ביחס לאלה שנותרו חיים או ביחס לעצמות ההורים איכן שהם קבורים. ואני אעביר לכם את זה בכתב. אוקיי? תודה רבה. איזה מין הערות יש פה? תשאיר לך העתק. גם ליאל. שלום. אני פשוט זו הפעם הראשונה. רק רגע, אתרי, מיד. מיד יהיה סדר, לאט לאט. אתה אתר יהודה? כן. מר אתר יהודה מעיד תיק 10/96. הפנייה שלך היא בקיצור רב, אתה לא כותב שום פרטים. אבל ננסה להוציא את הפרטים ממך. אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. תודה קשה. עכשיו, אני מבין שביחס לילד הנהדר, כבר דנו בזה שתי ועדות שהיו לפנינו. כן. אולי תועיל לומר... אתם הייתם בראש העין. כן. לא, אבל מהמכתב אפשר להבין, אפשר להבין שאתה האח של שמעון. בדיוק. וההורים נמצאים, השמות שלהם נמצאים פה. אתרי סלמון או סלמן? כן. סלמן ושמעון. כן. אז עכשיו... שמע כבר זוכרנו לברכה עליך. כן. אביך עוד... אבי גם יבדל לחיים, ישנו עוד, אבל הוא כבר בוגר. תגיד לי, מר יהודה אתרי, ההורים שלך... ההורים שלך באו מתימן? כן. ובאיזה שנה הם באו? 49. 49. כן. לאיזה מחנה הם שוקנו? הגענו לראש העין. אתה גם כן נולדת בתימן? כן. בן כמה אתה היית אז? אני לא זכור לי, כי אז לא, אין תאריך, אז זכור לי בין 13-14. כן. זאת אומרת, יש לך זיכרון משלך בקשר לי. לאותם הימים. ברור, לאותם הימים. ברור. אז שיקנו אתכם במחנה... ראש העין. כן. ואת אחיך שמעון, כן, לקחו באיזה נסיבות שאתה לא מפרט לבית חולים מוסד אם וילד בתל אביב ב-18 לנובמבר 49. לא, הוא נפטר ב-18 לנובמבר 49 באותו בית חולים שאתה קורא, לא אתה, אלא השלטונות של הוועדות הקודמות קוראות לו בית חולים מוסד אם וילד בתל אביב. אתה יודע משהו על בית החולים הזה? על בית החולים לא זכור לי. זכור לי שהגענו לראש העין. כן. ונמצא, היה בית חולים במקום בראש העין. כן. במקום לזכרוני, אמא זכרונה לברכה, הלכה כמה פעם להניק אותו, פתאום היא חזרה. בן כמה הוא היה? אני בדיוק חודשיים, דרך. חודשיים וחצי. הוא נולד פה, בראש העין? לא, בדרך. עוד בדרך. בדרך. לצערי הרב היא נולדה שניים.
אחת ילדה שתיים. לצערי הרב באותו ערב שהגענו, כשעלינו הארצה, גם אז אמרו לנו שהילד הראשון נפטר. ואז אותו הרגע עלינו למטוס והגענו ארצה, ואמרו לנו שהוא מת הראשון, היא הולידה תאומי. מה זה בדרך? בחשד? זה, איך קוראים לזה? ראדה. בראדה קוראים לזה, זכור לי המקום. כן. שם ילדה? שם ילדה. שילד אחד נפטר, אמרו לה. כן. בדיוק ברגע שעלינו למטוס, אז אמרו שהילד נפטר. והיא באה עם ילד אחד. באנו, הגענו, זכור לי שהגענו עם ילד אחד. לא, אתה היית... אתה כבר היית? אני כבר, ברור. כן, אז תינוק אחד. תינוק אחד. תינוק, כן. אז היא הניקה אותו במשך חודשיים? כן. כן. והייתה הולכת לבית החולים, וזכור לי שהיה במקום בית חולים, בראש העין. כן, מקומי. מקומי. אני עוד זוכר את הפיתן עד היום. כן. פתאום היא חזרה, והיא אומרת שהיא נלגח, אבל לא יודעת לאן. מה אמרה? נלגח, הלכה. נלגח הילד. כן. והיא לא יודעת לאן. הודיעו לה, הלכה, אמרה, תנו לי לראות. אז אמרו לה, שולי נלגח לבית חולי. איזה? לא, זה אני לא יודעת לאיזה. את האמת, אני לא יודעת לאיזה. כן. אבל זה אנחנו יודעים מהמכתב של... זה הוועדה הראשונה. מהוועדה. ועדה הראשונה שלחה לכם מכתב. היא הלכה אחר כך לבית החולים כדי לראות אותו? לראות, וחזרה ואמרה שאיננו. אמרו לה למה איננו? למה איננו? ראש כל גם תעודת פטירה אין, תעודת רישיון אין. לא רגע, אמרו לה שהוא מת. אה? אמרו לה שהוא מת? זה לא זכור לי. לא זכור. למה לי לשגר ולהגיד? בסדר, אבל... אמרו לה שאיננו? שאיננו. ש... ש... שהילד איננו. איננו נפטר. כן, כן. איננו נפטר? כן. אתה יודע שב-68 הוועדה הראשונה שלחה לכם מכתב, נו. שבו אמרה שהילד נפטר בבית חולים אם וילד, והוא בא לקבורה בקריית שאול בחלקת ילדים. אתם הלכתם, ההורים הלכו אז לבדוק את זה, מקום הקבורה או לא משהו כזה? זה לא זכור לי ולא הלכו. אבל את המכתב אתה זוכר שקיבלתם? איזה מכתב? מה? וואו, אתה שלחת לנו את המכתב הרי. את העתק. נו, no, של? שהוא נפטר ב... טוב, כפי שקיבלנו את הדוח. כפי שקיבלתם. כן, אבל איפה אתה עושה פטירה? אז אני שואל, אחרי שקיבלתם, no. ואמרו לכם שהוא בקריית שאול בחלקת ילדים, לא באופן טבעי זה מתבקש שהולכים לחפש את הקבר? נו, אז אני לא יודע אני. אתה לא יודע. יכול להיות שההורים הלכו? כן. ראשית כל תעוד הפטירה אין. רישיון אין. אז איך זה יכול להיות? אתם קיבלתם גם איזה צו גיוס אחרי כמה שנים? צו גיוס קיבלנו. זה חשוב להגיד את זה. אין, אין לי. אני זוכר יום אחד לפני, טוב שאתה מזכיר לי. במקום שאתה תזכיר לי. אז בגלל זה אני, כמו שאומרים... בסדר. אותו הזמן הביאו בכתב, אני לא זוכר באיזה, לפני כמה שנים. כן. כשהגיע הזמן לגיוס, קיבלנו מכתב, ויש לי שאיבד חיים, אח עוד, קראנו לו בשמו שמעון. שמעון, כן. אחרי שזה... עשו לו ברית בכלל? למי? לילד, לשמעון? לא זוכר לי. לא יודע. כן. כי הוא היה כל הזמן בבית חולים. כן. והאימא העניקה אותו, אתה בטוח? העניקה אותו. והיו קוראים ברמקול, זכור לי שהיו קוראים ברמקול, פלוני נפטר. אותו בראש העין או ב... כן. זכור לי שהיו קוראים ברמקול, שפלוני נפטר, וזה לא שום... לא שמעתי שום שמועה על הילד שהוא נפטר. באה גם משטרה צבאית אולי אליכם הביתה? בגשר לגיוס. לקחת אותו לגיוס? לגיוס, כן. גיבנו מכתב, באה משטרה, ואמרנו להם, אני התפלאתי, איך זה שמעון? הלא הוא עוד במוסד. איך זה אתם נותנים לי את המכתב הזה? חשבת שזה על הילד השני? כן.
נולד עוד ילד שקראו לו שמעון. נולד עוד ילד שקראנו לו על שמו. כן, והוא היה קטן בשביל גיוס לצבא. כן. וחשבתם שזה מיועד לראשון. שזה מיועד לראשון. כן, והייתה לו תעודת זהות לשמעון הראשון? הראשון לא. לא היה. טוב, יש לי שאלה אחת. פה יש במכתב מטעם הוועדה שהילד נקבר בבית העלמין בקריית שאול בחלקת ילדים. אם הוועדה תחליט, שצריך לפתוח קברים מסוימים, אתם תסכימו ש... במידה שהוועדה תחליט שיהיה לה רשות לפתוח את הקבר. תראה, אני אחרי רבי. תגיד, אני לא יכול להגיד שכן. אתם מסכימים או לא מסכימים? אין פרטים של הקבר. אני לא יכול להגיד, אני... יש בקריית שאול. לא, זה נפל, לא... חלקת נפלים, ככה שזה לא... טוב. פה כתוב חלקת ילדים. תודה רבה לך. אין שלמה בבקשה. בנעים שלמה, כן? בן יעיש שלמה. בן יעיש? בן יעיש זה השם העברי המקורי, אבל מכיוון שעבריתו אותנו פה, עשו את זה בקיצור, בן יעיש שלמה. אז זה בן יעיש עכשיו? בן נון א' יוצ'ין, שלמה. וקודם זה היה בן יעיש? בן יעיש, זה שם עברי מקורי. אוהו. אז למה החלפתם את השם? זה משרד הפנים, אבל זה... אותה תקופה, לא ידעו איך לעשות את זה. איך לעשות? לא משנה. כן. שלמה זה אתה? כן, אז מעיד מר שלמה בן האיש בתיק 33/96, ואני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. מהפנייה שלך אני פשוט מקצר, אתם עליתם ממרוקו ב-1948, הוריך יצחק ואסתר. באמת. אני, הזל מתייחס לשניהם, שניהם אינם בחיים, שתי אחיות, אתה ואחיך דוד, שהיה אז בן שנתיים. באמת. ומדובר כאן באחיך דוד. אחי הקטן מני בזנדה. בן כמה אתה היית? אני הייתי אז בגיל 4, והוא היה בגיל 2, משהו כזה. תגיד לי, הוריך עוד חיו זמן רב אחרי זה, והייתה להם האפשרות לספר לכם את הסיפור, ומה שאתה יודע זה כנראה ממה שהם סיפרו. או שאתה זוכר גם מזיכרון אישי? לא, זיכרון אישי זה בטח שלא, כי הייתי אז בגיל 4 בערך, אבל אני גדלתי בבית עם הרגשה כזו שחטפו לי אח, ולא ידעתי איך פשוט ליישם את זה, לחפש אותו. הזמן עשה פשוט את זה שלו, לקראת הסיום השחרור שלי מצהל, בשנת 64 קיבלנו צו גיוס, ככה בתחילת 64 או משהו כזה באמצע, קיבלנו צו גיוס על שם אחי הקטן, עם המספר הזהות ועם הכל. הם יתרו אותנו לאחר איזה 16 שנות שאין לי אח כביכול, ואבא הייתה לו הרגשה שלקחו לו את האח, את הבן שלו הכוונה. מתי קרה המקרה? מיד אחרי שעליתם? שעלינו ארצה. ימים אחרי שעליתם? כבר אולי הגענו בחדר הברנדס, מעברת ברנדס, ומעברת ברנדס. זה קרה כשגרתם במעברת ברנדס? רגע אחד, סליחה, לידי. אחרי שהעבירו אותנו לרנטיה, זאת אומרת מושב וילהלמה, אני חושב, זה וילהלמה, רנטיה, שם ליד פתח תקווה? ליד פתח תקווה, יהוד. אבל אני זוכר את הסיפורים האלה, וגם זוכר את הסיפור הזה, שהילד, שהאחי הקטן ירגיש לא טוב.
והאחות של הכפר הפנתה את אבא לבית חולים זמנהוף בתל אביב. זה אני לא אשכח. לזמנהוף בתל אביב. אני בור בעניין זה, אבל אני שמעתי רק על מרפאת זמנהוף. יש גם בית חולים? בזמנו זה היה בית חולים, אדוני. בזמנו. עכשיו אולי שינו את זה של זה. אז לקחו שהביאו ילד שם. הביאו ילד לבית חולים זמנהוף. והשפזו אותו שם. כביכול הרגיש לו אותו, אולי אני יודע, קלקול קיבה או חום או לא משנה, זה היה אז מין תקופה כזו, ואמרו לו להשאיר אותו כאן. אז אבא בתום לב השאיר אותו, כי אבא היה אדם דתי, ירא שמיים, השאיר אותו שם. ולמחרת הוא בא, אז אמרו לו שהבן מת. הוא חזר הביתה לאמא, אמר לה את מה שאמר, ואני יודע, קיבלו את זה בצער כואב כזה. טוב, עברו שנים, והייתה הרגשה לאמא ולאבא שזה לא מת, שזה לא זה. לא ייתכן דבר כזה, כי לא קיבלנו לא תעודת פטירה, ולא שום דבר אחר שמעיד שהבן מת. כי אפילו עם כל המצב המלחמתי שפה בארץ היה אז, באותה תקופה של האנדרלמוסיה שהייתה פה בארץ, אבל זה לא ייתכן שכשבן אדם מת, אפילו ילד עולל מקבל את האישור שלו. בקיצור, בשנות ה-64 אנחנו פתאום מקבלים צו גיוס. ואמרתי לאבא, אבא, אני עכשיו חייל, יש לי עוד חצי שנה בערך ככה פה לסייע. ואח שלי הקטן קיבל צו גיוס, אומר, אח שלך נפטר, ככה לי אמרו. הוא קיבל צו גיוס לפי הכתובת ברנטיה? לא, באשקלון. לא, לא, רגע אחד, רגע אחד, סליחה. עברנו כבר לגור, עברנו מאותו כפר רנטיה לאשקלון, ומאשקלון עברנו לחיפה. יתרו לנו את הכתובת בחיפה, תארי לך מה שזה, כשרוצים לאתר מאתרים. מאתרים את זה. זאת אומרת, המשפחה עקבו אחרי המשפחה. עקבו אחרי המשפחה והגיעו לחיפה בכתובת שלנו הנוכחית בחיפה. ושלחו לנו צו גיוס, זה אני זוכר. זה אני כבר הייתי כבר בר זה. יתרו את הכתובת ואמרתי לאבא, אבא, אחי קיבל צו גיוס. מה אתה עושה עם זה? אומר לי, אחיך, אמרו לי בבית חולים זמנהוף שאחיך נפטר ולא ראיתי אותו. בתום לב יהודית מרוקאית. אתה יודע, אנשים תמימים. עכשיו כבר אין את זה. אז אמרת לו, תיגש בבקשה לכיוון לשכת הגיוס, תודיע להם שהבן שלך כביכול נפטר, אפילו שזה לא נפטר, שאתה חושב שזה לא נפטר, תודיע להם שלא יהיה בעיות, שלא יהיה חלילה וחס משטרה צבאית, יבואו, יחקרו, אני יודע מה מי. הלך ואמר להם שהבן כביכול נפטר באותה תקופה, ואת כל הסיפור המהלך הזה, ומאז זהו. לי זה עוד כואב, וזה חורה לי מאוד, וגם כשאבא ואמא נפטרו, הם גם כן ציוו עליי שלא להרפות מזה. אולי איזשהו שביב של תקווה יקום באיזשהו צדק או משהו כזה, אני לא יודע אם... לא יודע. באיזה שנה ביררת שהוא רשום עדיין בספר הבוחרים באשקלון? בבחירות האחרונות, אם אני פשוט לא טועה. אמרתי, בוא ננסה אולי עכשיו בחירות, אפשר לשלוח את ה... את המספר, כי ב-48 עשו ככה, כשבא נאמר משפחה שלמה, אבא, אמא, אחים ואחיות, נתנו מספרי זהות אחד אחרי השני, מספר נאמר 28, 29, 30, 31 וכן הלאה וכן הלאה. ועקבתי אחרי זה, ראיתי שהמספר הזהות של אבא 1, אמא 2, ואחותי 1 פה 2, 3, 4 ואני 5 ו-6, זה כאילו, ואחי כביכול מספר 6. אוקיי. והמספרי זהות חופפים אחד אחרי הסנדה השני. לקחתי את אותו מספר זהות ואמרתי, בוא נעשה עבודה בלשת, נחקור בכל מיני מקומות, לא נתנו לי. לא יודע, משום מה, לא יודע, אבל בתקופת הבחירות רציתי לאתר אותו. איך שלא, כי יש אפשר להיכנס לומר ל-IBM. מסרתי את זה למחלקת הבחירות, לוועדת הקלפי, יתרו לי כביכול שהשם והמספר, והשם והשם שלו ואותו מספר הזהות נמצאים באשקלון, כי גרנו שם באשקלון עד 1957, ואז שום דבר לא מצאנו יותר, אין כתובת, אין שום דבר, אבל השם קיים שם. ועכשיו אני פשוט נשאר בפני שוקת, לא יודע אם הוא חי או מת, אלוהים יודע. עכשיו רק שאלה אחת. כן, אדוני. מישהו זכר או ידע מה שם הרופא בזמנו? לא, זה... אם אתה שואל שאלה כזו, שאם מישהו זכר, כי לא קיבלנו שום אישור, שום מסמך,
יש לי, סליחה אדוני השופט, יש לי שני אחיות בוגרות ממני באיזה 15-12 שנה. הם עדות חיה יותר טובה מאשר אני. כי אני הייתי אז בגיל 4-5 נאמר. אבל אחיותיי פה, שתיהן כאן, הם יותר בוגרות ממני באיזה 12-14 שנה. והם יודעות שהיה לי אח, לי היה אח. והיה חסר לי את האח הזה כל החיים שלי. לא שאלו אותך את השאלה הזאת. השאלה לא... לא קיבלנו מסמך כלשהו. מאיזשהו רופא או משהו. מה שאנחנו רוצים זה להתחקות על האנשים שטיפלו בילד באותו זמן. אולי נמצא שמישהו זוכר את השם או שיכול... האבא ואמא קודם כל הלכו, ואני יודע שזה בית חולים זמנהוף. זה העיקר אצלנו שרוצים לפנות. אולי כבוד השופט, אני יכול פשוט לתת לך אולי משהו קטן, סליחה. אפשר נאמר לבדוק בבית חולים זמנהוף. כי זו הכתובת היחידה שיש לי. בית חולים זמנהוף לפני 48 שנה, לפני 47 שנה. זה מה שיש לי. ברוב בתי החולים הושמדו הארכיונים מלפני 48 שנה. אני חושב שבית חולים זמנהוף גם לא קיים. אני לפי מה שאני קורא עיתונות, הוא כעת הפך להיות מרפאה. הוא כעת הפך להיות מרפאת זמנהוף. טוב, מה שיש לנו זה מה שאנחנו יכולים להתבסס על. אני יכול רק פשוט לומר משהו? כן, בבקשה. כשרוצים לחפש מישהו וכשרוצים להביא מישהו, אפשר להביא אותו מאיפה שלא יהיה, כי אני זוכר את אותה פרשת יוסף לשום אחר. את אותה פרשת יוסף לשום אחר שחתכו אותו והפעילו את כל המוסדות האפשריים והביאו אותו חי. הביאו אותו חי. ופה פרשה של מאות ילדים, זה לא רק תימנים, סליחה כבוד השופט, זה לא רק תימנים, זה גם מרוקאים וגם עיראקים וגם כל מיני עדות של הארץ שעשו אתה, דבר כזה שזה... אתה מספר לנו ואנחנו שומעים יום יום... אני מאמין לך אדוני השופט, אני רק מקרה יחיד בודד. שכחת להזכיר פרסים ושכחת להזכיר עיראקים. אמרתי לך נכון, יש הרבה כמוני. שכחת להזכיר מלוב. נכון. אז זה, אתה אומר, זה היה סליחה ש... בטח שיש, אנחנו יודעים את זה. טוב, בסדר. עכשיו, העדות החיה שיש לי, הקלפים החזקים שיש לי, אלה הם אחיותיי שהן פשוט בוגרות ממני. אולי אני, הזיכרון שלי חלש, אבל הן יודעות שהיה לי אח בבירור. מאמינים שהיה לך אח. עכשיו מה אפשר פשוט לקבל מכל הוועדה הכבודה הזו? כבודה במקומה מונח. אנחנו באמצע העבודה, אנחנו לא מטפלים בכל תיק ואחרי שלושה ימים אומרים מה? נכון. מצאנו. צריך להתעזר בסבלנות וכאשר יבוא היום ואם נמצא אז נודיע. תודה רבה לך. חן חן לך. שש, ואני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ואת מזל, בעלך חולה. היום לא הרגיש טוב, לא בא. בסדר, אז שיחיה. שיהיה בריא, תודה. ואתם פניתם לוועדה בקשר לבן ששמו היה אלי. כן. ונלקח מאיתכם לפני 42 שנה, אז נעשה חשבון, זה היה ב-95, בשנת 53 בערך. כן. עכשיו, איפה הייתם בזמן ש... הילד נלקח מאיתכם, באיזה מקום? הייתם באיזה מחנה עולים? היינו ברחובות. ברחובות, כבר כן. הייתם מסודרים? היינו גרים... ברחובות מסודרים והיה לי... אגב, אתם עליתם מתימן או כן. הייתם תימנים מקומיים? עלינו מתימן והתחתנו פה, בסדר. אחרי שבאנו בשלוש שנים. והילד נולד פה? והילד הראשון ילדתי בבית, הילד השני זה ילדתי בבית, מפחד שידענו שלוקחים ילדים. אבל לא עוד מעט. אבל הילד אלי
איפה ילדת אותו? ילדתי אותו ברחובות. ברחובות? כן, בבית. בבית? כן. בסדר. יש לי עוד מילדת חיה. והילד אבנר נולד לפני... לפניו. אלי. כן. כאשר באים למקרה עצמו, אז בעצם הילד לא הרגיש טוב. הילד... הוא היה מקורר, כן? לקחתי אותו לבית חולים קבלן רחובות, נשאר כמה שבועות. אתם ביוזמתכם לקחתם אותו לבית חולים, או איזה רופא אמר לכם לקחת? קופת חולים שעריים שלחה אותי לבית חולים רחובות. לקחתי אותו לשם, נשאר כמה שבועות. הלכתי... רגע, איפה? בקופת חולים לא, רחובות? לא, בבית חולים קבלן. רחובות. קופת חולים שעריים? קופת חולים שלחה אותי לבית חולים. שלחה אותך לבית חולים. כן. בסדר. אז נשאר שם כמה שבועות, ויום אחד הלכתי והוא לא במיטה ולא נמצא ולא שום דבר. כמה הוא היה כשהוא הלך לבית חולים? שהוא נפטר היה בגיל 9 חודשים. לא, לא, כשהוא הלך לבית חולים. בגיל איזה 4-5 חודשים. ואת הנקת אותו בבית? נקתי אותו בבית, כשלקחתי אותו לשם כבר לא נקתי אותו, לקחו לי אותו. כן. ולפי מה שאת כותבת פה, הוא היה בבית חולים כמה ימים? היה כמה ימים, לא זוכרת כמה שבועות, כמה ימים אני לא זוכרת. ואת היית נוסעת לראות אותו? יום יום, נשארנו אצלו. יום אחת הלכתי והוא לא נמצא. שאלתי אותם איפה הילד, אמרו שלחנו אותו לבית חולים בלנסון, יש רפואה יותר טוב. מה יש? יש רפואה יותר טוב מבית חולים קבלן. טוב, הלכנו, אני לא יודעת איפה בית חולים בלנסון, שאלנו, הגענו לשם, מסינו אותו, נשארנו כמה, לא זוכרת כמה, נשארנו אצלו יום ולילה. יום אחד, לא יודעת ביום חמישי או ביום שישי, בא רופא ואחות. הוא כבר עומד על המיטה בגיל 9 חודשים, אני ראיתי אותו בריא ושלם, אני ואבא. שכנעו אותנו ללך הבית לשבת, לא לשאר אצלו. אז השתכנענו והלכנו. ביום שבת קיבלתי מברק לבית עודת זהות. קיבלתי את עודת זהות, שמחתי בשביל אולי הם שכחו להגיד לי לבית עודת זהות בשביל להוציא אותו. כי אמרו לי ביום ראשון תבואי לקחת אותו. ובעלי נשאר בבית, מחכה לי, ואני הלכתי להביא אותו. איך שגעתי על הבוקר, האחות עומדת על הדלת, הרופא בבנים, והם אמרו לי, את חשבי? אמרתי להם, על הבוקר. אמרו, הביא תעודת זהות? אמרתי להם, כן. מיד לקחו מהיד שלי תעודת זהות, מחגו את השם שלו והכל, ואחר כך אני התחלתי כבר לראות, אז האחות באה אליי ואמרה לי, גברת חשבי, הבן שלכם נפטר? אמרתי, איך נפטר? ואני באתי ביום שישי, בריא ושלם. אמרו, נחנק בלילה וגברנו אותו. אז התחלתי לבחות ולשתולל ולהשתגע, יראו לי את הגופה ויראו לי איפה גברו אותו, לא רצו לראות לי. אחר כך היא לקחה אותי ביד לתחנה ואני בוכה לבדי ומשתגעת לי לבד. אז היא אומרת, גברת חשבי, לא נורא, את עוד זעירה יכולה להביא 20 ילד. אז אני הלכתי עם בכי ועם סעגות לבד וזה, חזרתי לרחובות, בעלי מחכה לי לילד, אין ילד. המשכנו וחיפשנו והלכנו עוד פעם ועוד פעם, אין איפה לפנות, אין איפה לדבר. חזרתי לקופת חולים שעריים ואני בוכה. אחרי 7 חודשים אמר לי הפגיד, גברת חשבי, אין לך מה לחפש, אנחנו נביא לך 7 חודשים לא לשלם קופת חולים. אמרתי, מה זה שווה לי 7 חודשים? אני רוצה את הילד לראות איפה גברו אותו, איפה הוא, איפה נמצא. שחזרנו ולא מסינו ולא כלום, אז שאלנו הרב של השכונה אם אפשר לדאבל עליו או לא. אמר לי, כל הזמן שלא גברתו אותו ובגיל 9 חודשים אין מה לדאבל. וזה ככה היה, היינו חולים, בלגן, שנים הסתובבנו, איזה 7 שנים, 8 שנים, מי לשאול, מי לפנות, אף אחד לא נתן לנו דבר. לא את התיק שלו, לא את המסמכים שלו, לא שום דבר. בכינו, השתללנו, לא ידענו לאיפה לפנות. עד שגם עוזים שלם ידענו איפה לפנות. זה מה שאני אגיד לכם את האמת. זה מה שיש לי וזה בראש שלי יום יום. לוועדות הקודמות לא פניתם. זה פעם ראשונה שאתם פונים בעניין אלי, נכון? ממתי שגם עוזים שלם באמת פנינו ושלחנו. אבל קודם לא פניתם. מקודם פנינו רק להסתדרות, לקופת חולים, לבית חולים, לאיפה שאנחנו יודעים, כי לא ידענו לאיפה לבנות. ברור.
ונשאר בראש כל הזמן. קיבלתם איזה צו גיוס אחרי כמה שנים? לא קיבלנו צו גיוס. או איזה נייר לבחירות או דברים אחרים? שום דבר לא קיבלנו. זאת אומרת, מאז שאמרו לכם לבן ניסון? מאז אמרו לי, אין שום דבר. הוא נפטר, זהו, נגמר העניין. זהו. אמרנו, דראו לנו אפילו, איפה גברתם אותו, אני מוסיעה ואני לוקחת אותו. אני רוצה לראות אותו. אז כל הזמן מזמזם במוח, מזמזם בראש יום ולילה. זה המעשה הזה, בגיל 9 חודשים, לא נגיד בגיל חודש, חצי חודש. זה כבר היה גדול. שעזבנו אותו בין 9 חודשים עומת על המיטה. שאתה תבוא, הוא יגידו לך, נחנק, ולא ראית אותו, זה מכה. אז לקחת אותו לקופת חולים כי הוא היה חולה. היה קצת נזלת, שאול של תינוק. חום היה לו? מאיפה אני יודע? לא יודע. איך שלקחתי אותו לקופת חולים, שערים אמרה לי מיד לבית חולים גבלן, זה הכל. אגידי, בקופת חולים שעריים שלחו אותו ככה בלי שרופא יגיד, או שרופא אמר לשלוח אותו? אני הייתי אז רופא לא זוכרת בדיוק, והוא קצת מנזלת, משתעל, ואמרה לי מיד לבית חולים. הרופא לא זוכרת מי, היום כבר שנים. אז אמרה לי מיד לבית חולים, לקחתי אותה אני בעצמי לבית חולים. עכשיו הפקיד או פקידים בקופת חולים שעריים שהיו אז, את זוכרת במקרה? היית הולכת שם להתקרמות? שמות, באמת אני כבר לא זוכרת, זה שנים. אני מכיר אחת פגית היה אמבוספה, בא אליה הביתה, אחרי שהשתלנו 7 חודשים בוכים והולכים ומנדנדים, יראו לנו את הילד או את הגבר, בא אליה הביתה, הוא היה אמבוספה, ואמר לי, גברת חשבי, אין לך מה לחפש, הילד נגבר, הילד איננו, אנחנו נביא לך 7 חודשים גופת חולים. את לא זוכרת את שמו? באמת אני לא זוכרת את שמו. איפה אנחנו יודעים? כבר 42 שנים. 53. 53 זה היה, כן? כן. הבן שלי הגדול בגיל 43, הוא בגיל 42, זה דפק אחרי זה. ובבילינסון, את לא זוכרת אף אחד? לא. זה היה עד שריפים, בית חולים שריפים, כמה כבר עבר. היינו עוד גם כן לא מבוקרים, היינו עוד צעירים, לא יודעים איפה לפנות בכלל. שלום, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, תהיו בריאים.